לנגן ברדיו הישראלי את המוסיקה של רבטיקו כבר לפני למעלה מ-30 שנה. והערב הזה כאן בכיכר ספרא בירושלים הוא עבורי בבחינת סגירת מעגל, או אם תרצו, הגשמת חלום, כל שכן כשמדובר במאסטרו סטבוס קסרחקוס שהלחין את המוסיקה. אתמול בשיחה מקדימה לפני הקונצרט הוא ביקש ממני להעביר איזשהו מסר, שהוא סוגר מעגל כאן בישראל במופע הזה, במיוחד בירושלים, כי שלושה מהמנטורים הגדולים שלו בקריירה היו יהודים. הראשונה שמה הייתה אלכסנדרה, ניצולת שואה מסלוניקי, שהוריו באתונה נתנו לו מחסה. והיא אלכסנדרה, הוא אומר, הייתה עבורי כמו אימא, היא גידלה אותי באותם שנים. ושני מנטורים אחרים, שניהם מניו יורק, הוא למד הרי בניו יורק בבית ספר ג'וליארד למוזיקה, שניהם מורים שלו למוסיקה, האחד שמו דיוויד דיימונד והשני ליאונרד ברנסטיין, שניהם מנטורים גדולים שלו. הוא אומר לי, כאן בישראל עכשיו בקונצרט הזה, אני סוגר מעגל עם הנקודה היהודית. החצי השני של המופע, גבירותיי ורבותיי, מוקדש כולו ללהיטים הגדולים. הוא כתב ים של להיטים, הוא ריצף את המוסיקה היוונית בים של להיטים, אבל כמה מלהיטיו הגדולים כאן במחצית השנייה, כולם שירים שהוא הלחין משנות ה-60 ועד כמעט לתחילת שנות 2000. סטבוס קסרחקוס, התזמורת, יאניס קוצירס, עירו, צאיה, חלק שני.